חושבים ככה. ראית שקרה איזה משהו, אירוע מולך. שואל לך, מה הסיבה שהדבר הזה קרה? מה הסיבה? כשבן אדם שואל את עצמו על כל דבר מה הסיבה, בעצם הוא מפתח אצל עצמו את היכולת למצוא את הסיבה שמשתקפת בתוך התוצאה. זאת אומרת, אם האדם יסתכל על מה שקורה סביבו, כל מה שקורה בעולם ברגע הזה הוא תוצאה של הרגע הקודם. זאת אומרת, הרגע הקודם הוא הסיבה לצורך העניין, או דבר אחר, אבל יש סיבה שהיא גורמת למציאות להיות כפי מה שהיא ברגע הזה. בן אדם צריך לנסות לשאול את עצמו מה הסיבה שהובילה את המציאות ברגע הזה להיות כפי מה שהיא. בכל אירוע ואירוע, בן אדם צריך, בוא נחדד את הדבר, לגלות את הסיבה של התוצאה בכל תחום החיים. בן אדם צריך לקחת תהליכים, תוצאות של תהליכים, לשאול את עצמו מה הסיבה שהם קרו. ועל ידי שבן אדם משפר את היכולת שלו לקשר בין הסיבה לתוצאה, ברגע שבן אדם הוא רואה תוצאה וגם רואה את הסיבה שלה, והוא רואה איזה תוצאה וחוקר מה הסיבה של הדבר הזה ומגלה מה הסיבה, על ידי זה בעצם האדם משפר את היכולת שלו לראות את הסיבה שיש בתוך התוצאה, כי הסיבה יצרה תוצאה. ואם אתה תיקח סתם אירועים ואתה ניסה לשמוע מה הסיבה שזה קרה, מה הסיבה שזה קרה, ותבין את זה, זה יגרום לכך שכשאתה תראה את החבר שלך אומר לך משהו, אתה גם תבין למה הוא אמר לך את זה. כי עוד פעם, כי החבר שלך, מה שהוא אמר לך, זה רק מקרה פרטי של סיבה שגררה תוצאה. אם תבין למה דברים קורים, וככל שבן אדם מפתח את היכולת שלו לנסות להבין מה הסיבה של הדבר הזה קרה, מה הסיבה של הדבר הזה קרה, ככה בעצם הוא אחר כך מפתח את היכולת שלו בתוך תוצאה להבין מה הסיבה. וזה ברמה הכללית. וברמה הפרטית יותר, בן אדם צריך להתבונן על עצמו. בן אדם צריך לקחת את ההתנהגות שלו. אוקיי, בן אדם צריך לקחת את ההתנהגות שלו ולהסתכל על עצמו. בן אדם צריך לשאול את עצמו, מה הסיבה שבגללה אני עושה ככה? מה הסיבה שבגללה אני רוצה את הרצון הזה? למה אני רוצה ככה? למה פעם אחת אני אומר ככה? למה פעם אחת אני מרגיש ככה? בן אדם צריך לנסות להבין את עצמו. בן אדם צריך להתבונן. עכשיו אני מרגיש משהו מסוים, למה אני מרגיש את הדבר הזה? נגיד שאני מנהל שיחה עם מישהו, בן אדם צריך לשאול את עצמו, כשאני מנהל שיחה עם מישהו, למה אני מדבר ככה ולא מדבר אחרת? למה לא דיברתי ככה ולא דיברתי אחרת? למה פעם אחת הגבתי ככה ופעם אחת הגבתי אחרת? בן אדם צריך לשאול את עצמו ולנסות להבין תמיד מה הסיבה שבגללה הוא עושה את הפעולות שלו. עכשיו, ככל שהאדם מבין טוב יותר את הסיבה שבגללה הוא עושה את הפעולות של עצמו, כך אחר כך הוא יכול להבין גם את הסיבות שבגללם החבר עושה את מה שהוא עושה. והדרך היא פשוטה. אוקיי, הנוסחה היא די פשוטה. בן אדם צריך לקחת את עצמו ולנסות להבין את עצמו. בן אדם צריך לקחת את עצמו, נגיד שהוא מדבר עם אנשים, בן אדם צריך לשאול את עצמו, רגע, למה אמרתי את המילה הזאת ולא את המילה אחרת? אבל כמו שאמרתי את זה, יכולתי גם להגיד אחרת. למה אמרתי ככה ולא אחרת? למה כשאמרתי ככה, תוך כדי זה עשיתי ככה? למה כשאמרתי ככה, תוך כדי עשיתי ככה? מה העניין? וברגע שבן אדם מנתח את עצמו, אחר כך הוא עושה את ההשלכה על האדם האחר. כי בעצם כשבן אדם מבין בן אדם אחר, בעצם הוא עושה השלכה. מה זאת אומרת השלכה? לדוגמה, שקרן חושב שמשקרים אותו. בן אדם תמים שדובר אמת חושב שאומרים לו את האמת, אוקיי? הרבה שבן אדם עושה השלכה. בן אדם שלא יודע שיש דבר כזה לשקר, כשאומרים לו משהו, אז הוא לא חושב בכלל ששקרו אותו, הוא לא יודע שיש דבר כזה לשקר. בן אדם שהוא כל הזמן משקר, כל הזמן משקר, אז כשאומרים לו משהו, הוא מניח שמשקרים אותו, כי הוא רגיל כל הזמן לשקר. הרעיון הוא שבן אדם צריך לנסות להתבונן אל תוך עצמו, ובאמצעות זה לעשות השלכה. זאת אומרת, אם לדוגמה בן אדם יודע, עוד פעם, זה לא תמיד מדויק, אבל כי לפעמים יכול להיות שאתה תעשה את הפעולה הזאת מסיבה אחת, וחברך עשה את הפעולה הזאת מסיבה אחרת. אבל אף על פי כן, ככל שבן אדם מתבונן טוב יותר על עצמו, ומבין טוב יותר את ההתנהגות האישית של עצמו, ככה הוא מגדיל את היכולת שלו להבין אנשים אחרים טוב יותר. והרעיון הכללי הוא שבן אדם צריך, מי שרוצה להבין את חברו צריך להבין את עצמו. ואני אחדד יותר מזה, כל זמן שהאדם לא מבין את עצמו בשלמות, הוא גם לא יבין את חברו בשלמות. כי אם את עצמך אתה לא מבין, מה אתה מצפה להבין בן אדם אחר? ואפילו את עצמך אתה לא מבין. אז איך אתה בכלל מצפה להבין בן אדם אחר אם אפילו את עצמך אתה לא מבין? ומה לדוגמה, והדבר המרכזי, כשאנשים מנסים להבין אנשים אחרים, הדבר המרכזי שהם בעצם מנסים להבין זה מה האדם השני חושב, או מה הוא באמת רוצה. מה הוא באמת רוצה? הוא באמת רוצה אותי או לא רוצה אותי? באמת רוצה להגיד ככה או רוצה להגיד ככה? הדגש זה על העניין של הרצון. או נגיד לדוגמה, נגיד שהדגש על העניין של הרגש, זה לא משנה, הדגש על הרצון, על הרגש, על המחשבה, על הנקודה הפנימית שבתוך האדם שמולפה.
ובן אדם, מה שהוא צריך לעשות, זה עד שאתה מנסה להבין את חברך שהוא רחוק ממך, קודם כל בוא תנסה להבין את עצמך. ברגע נגיד שהמדענים מנסים לחקור את מהירות האור בחלל, איך הם יודעים מה מהירות האור בחלל? הם בודקים מה מהירות האור פה, בודקים את זה בכמה מקומות, ואז הם מחליטים מה מהירות האור בחלל. זאת אומרת, לומדים מהגלוי על הנסתר, אנחנו בודקים איזה מהירות דבר מסוים פה, ואז אנחנו על ידי זה בודקים אותו גם במקום אחר. והרעיון הוא שבן אדם שרוצה להיות מסוגל להבין אנשים אחרים, הוא קודם כל צריך להבין את עצמו. כשהוא עושה משהו, הוא צריך לשאול את עצמו, מה אני באמת מרגיש? האם אני עצמי באמת מרגיש ככה או מרגיש ככה? ולמה אני מרגיש את זה? למה אני מרגיש ככה ולא מרגיש אחרת? וכשאני חושב איזה משהו, למה אני חושב ככה ולא חושב אחרת? וכשאני רוצה איזה משהו, למה אני רוצה ככה ולא רוצה אחרת? ומי שרוצה את השאלה המרכזית שבה צריך האדם להתמקד, זה בשאלה הבסיסית, למה בכלל אני רוצה להרגיש טוב? כי אמרתי, ואני אחזור ואמר עוד פעם, מי שרוצה להרגיש טוב, הנה, בשנייה אחת אפשר להרגיש טוב. פשוט תפסיק לרצות להרגיש טוב. אם בן אדם יגיד שהכל טוב באותו מידה, הוא באמת יחווה שהכל טוב באותו מידה, באותו שנייה הוא מרגיש טוב. אבל מה, בן אדם לא באמת רוצה את הכל, בן אדם, מה זאת אומרת? אבל אני לא יכול להגיד שהכל טוב, כי אני לא באמת רוצה את זה. איך אתה אומר לי להגיד שהכל טוב, אבל אני לא באמת רוצה את הדבר הזה? אוקיי, בסדר גמור, אבל תשאל את עצמך למה. מה הסיבה שבגללה את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה? מה הסיבה שאני בכלל רוצה להרגיש טוב? למה? מאיפה זה בא? בן אדם צריך לשאול את עצמו את השאלה הבסיסית ביותר. חיים שלמים אני עובד ומתאמץ ופועל ופועל ועושה פעולות כדי להרגיש טוב, כדי להיות מאושר. הרי לכאורה, או שהוא מאוד פשוט, בסך הכל כל מה שאני צריך לעשות כדי להיות מאושר, זה להפסיק לרצות להרגיש טוב. ובזה נסגר כל הסיפור כולו. לא, אבל אני רוצה להרגיש טוב, אבל למה אתה רוצה להרגיש טוב? תפסיק לרצות להרגיש טוב, וזה נגמר הסיפור. והרעיון של האדם צריך לחקור ולחפש ולנסות להכיר את עצמו באמצעות גילוי הרצונות העצמיים שלו. בן אדם צריך לגלות למה כלפי הדבר הזה אני מרגיש ככה וכלפי הדבר הזה אני מרגיש אחרת, ומה הסיבה בכלל. הבנתי שזה ככה וזה ככה, ומה הסיבה, מה הסיבה פנימית יותר, מה הסיבה פנימית יותר, מה אני באמת חושב, מה אני באמת רוצה. בן אדם צריך להתבונן אל תוכו, וכשבן אדם מתבונן אל תוכו, על ידי זה הוא מכיר את התודעה האנושית. וכשבן אדם, ובעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים תהליך של סיבה ותוצאה שבה, שמתלבש על האדם עצמו. כי כל הפעולות שהאדם עושה, כשבן אדם עושה איזה פעולה, זה בעצם תוצאה של סיבה, של הרצון. עכשיו, גם הרצון הוא תוצאה של משהו אחר. לדוגמה, בן אדם הולך לעבוד. אוקיי, התוצאה זה שהוא הלך לעבוד. למה? כי הוא רצה להרוויח כסף בסוף החודש. אבל גם הרצון להרוויח כסף בסוף החודש, גם הוא תוצאה של רצון אחר, של הרצון, לדוגמה, לשלם תשלומים מסוימים. וגם הרצון לשלם תשלומים מסוימים, למרות שהוא סיבה של הרצון לעבוד, הוא תוצאה של הרצון של דבר אחר. זאת אומרת, כל רצון הוא גם סיבה של רצון אחר, עד שמגיעים לפעולה הסופית, והוא גם תוצאה של רצון אחר, של רצון אחר שהוא פנימי יותר. וכל מחשבה שיש לאדם, וכל אמונה שיש לאדם, וכל רגע שיש לאדם, כל דבר הוא גם תוצאה והוא גם סיבה. ותמיד יש לו סיבה פנימית יותר מזה, שהיא זאת שיוצרת אותו. ובן אדם צריך לנסות להבין, להתבונן לתוכו ולנסות להבין מה הסיבה הראשונה, מאיפה כל הדברים מגיעים. ואחרי שבן אדם באמת מבין מאיפה כל הדברים מגיעים, על עצמו, אז כשהוא מדבר עם אנשים, אז הוא תיק תק, קודם כל הוא יודע בדיוק מה האדם השני רוצה. גם אם האדם יגיד לו שהוא לא רוצה, הוא יודע בדיוק מה האדם השני רוצה ובדיוק מה האדם השני מרגיש ובדיוק מה האדם השני חושב בתוך תוכו. והדרך, כפי שאמרנו, מאוד פשוטה. בן אדם שרוצה להבין אחרים צריך לנסות להבין את עצמו, ועל ידי זה שבן אדם מבין את עצמו, על ידי זה הוא מבין את המנגנון האנושי, ועל ידי זה במילה הוא יכול לעשות את ההשלכה על חברו. וגם הטיפ הנוסף שנתנו, בן אדם בחיים באופן כללי צריך לקחת אירועים ולשאול את עצמו מה הסיבה של האירועים האלה. וככל שבן אדם משפר את היכולת שלו למצוא את הקשר שבין התוצאה לסיבה, לנו לראות איזה אירוע, מנסות להבין מה הסיבה שלו, על ידי זה האדם מגיע לנקודה שבה גם כשחברו מדבר איתו, אז הוא מבין מה הסיבה שהחבר שלו דיבר איתו, ועל ידי זה הוא מבין אותו. וכמובן שמילת המפתח, כמו תמיד, היא המילה אמת. בן אדם צריך לשאול את עצמו מה האמת. האם זה באמת כך או אחרת? כי לפעמים יש הטעיות מאוד גדולות, בן אדם חושב משהו, וזה בכלל דבר אחר. בן אדם בטוח באיזה דבר, והדבר בכלל אחר לגמרי. בן אדם עושה חישובים, הוא בטוח שהחבר התכוון לכזה דבר, הוא בטוח שהבן אדם השני חושב כך, הוא בטוח שהבן אדם השני רוצה ככה. בכלל, הדבר הזה לא קרה מעולם. ובן אדם צריך לנסות לחפש תמיד את האמת. מה האמת? והאמת מתחילה בתוכך. האמת מתחילה בזה שתנסה להבין את עצמך. מה האמת? מה אני באמת רוצה? מה אני באמת מרגיש? מה באמת חשוב לי? מה באמת חשוב לי בחיים? מה אני בכלל רוצה? מה קורה כאן? למה אני עושה את הפעולות שלי?
וברגע שבן אדם מתבונן לדברים האלה בעין אמיתית, על ידי זה הוא מגיע להבנה אמיתית של עצמו, ואז הוא גם מבין את האנשים האחרים באמת, ושיהיה לכולם המשך יום נעים. תודה.